אז חמת אושר שלומי שם כדי לטפל. הנה ניסיון ראשון, הכדור בפנים. שקירי 3 דקות 51 שניות, זה כל מה שהוא היה צריך. שקירי כדי לעלות את אינטר ל-1-0. קטן, אבל הוא כבש גם במשחק הליגה האחרון של אינטר, זה היה השער הראשון שלו במדי הנר הצורי, והנה הוא מופיע גם בליגה האירופית. ביקש סיגריה, ראית? כן, כן. שקיר עושה פה כניסה נהדרת, הוא משחק מתחת לשני החלוצים, הוא עושה כניסה נהדרת, הבעיטה הראשונה שלו מהאוויר, תראה איזה יופי, בסיבוב. האמת אבל הטעות היא שם של השוער, זה היה בחוץ, כי הכדור של שקירי הראשון הולך החוצה והשוער בעצם משאיר אותו במשחק, תראה אותו, ובריבאונד הוא שם את הכדור ברשת. תשמע, אמרת נמוך, הוא נמוך, נכון, אבל אתה יודע איזה... היה שם קוזמנוביץ' שהעלה את זה, שקירי שם, פלסיו 2-0. זה הרבה יותר קל ממה שאינטר חשבה לעצמה. אחרי 13 דקות רודריגו פלסיו, שבקושי כובש העונה בליגה, רק 3 שערים עד עכשיו, הנה הוא כובש בליגה האירופית. זה 2-0 בחוץ. 2-0 בחוץ ב10 דקות, במשחק ששקירי שוב מעורב פה, הוא מכניס את הכדור לרחבה, טעות שם בהגנה. הנה כאן הטעות, בלם אחד בועט על בלם אחר, ומכאן מגיע השער, ואתה יודע מה, זה רק מראה לך. זה בין הרגליים של השוער. בסדר, בין הרגליים של השוער, אתה יודע, במצב כזה האחרון שהשם כבר זה השוער, אבל אתה רואה את הנה שער לסלטיק. דקה 24, סלטיק חוזרת למשחק. איזה שמחה. למה לא? אני חושב שזה ידיים חזקות, אנחנו צריכים לבדוק האם זה סטיוארט ארמסטרונג. כדור טוב שהולך שם למתיוז, הנה זה הידיים. בישול גדול של המגן פה, מכניסה, מרים את הראש, איזה הכנה גדולה. אתה יודע מה? כן, ארמסטרונג, ידיים חזקות, ידיים חזקות, רגליים חזקות, פינטו חזקות, זה הכל הולך ככה. לא, זה נותן עכשיו... תשמע, יש דבר אחד שאי אפשר לקחת לסלטיק, ובכלל, גם באנגליה אנחנו מכירים את זה, זה שלא משנה, 2-0 דקה עשירית פיגור, הם לא מרימים ידיים, הם ישחקו במטרה להציל את המשחק עד הסוף, עוד שיש להם כבר ברשת שלהם 2 שערים, 2 שערי חוץ, שזה מאוד מאוד משמעותי. בבקשה. נמחק הפיגור. בבקשה. דקה אחת אחרי השער של ארמסטרונג, עוד שער שלו. יש לו 2 ידיים חזקות. למרות שלפי דעתי זה קמפניארו עם שער עצמי. 2-2 בסלטיק פארק. אל תתפלא אם זה לא ייגמר פה ב-7-2 בסלטיק. תראה את קמפניארו עכשיו, תכף תראה. מאיפה הוא בא? קמפניארו ניסה לסגור, אבל צריך לראות מי מכניס את הכדור שם לרשת, ארמסטרונג או הוא. נגע בבעלה. האחרון נגע בקמפניארו, אבל זה יהיה שער של ארמסטרונג. קמפניארו מקבל את הרגל. תשמע, זה גול של קמפניארו, זה בכלל לא ארמסטרונג. קמפניארו. אוגו קמפניארו כובש כאן שער עצמי, 2-2 בסלטיק פארק. בוא נראה לנו הולכת אינטר עם ההתקפה הזאת, זה כדור ארוך שמגיע לעברו של רודריגו פלסיו, לא נכון! שוער! איזה דביל! אינטר 3, סלטיק 0, קרייג גורדון, סלטיק 2, סליחה, השוער 0, קרייג גורדון עם טעות שנייה חמורה במשחק. זה גורדון פינת בן יהודה. ממש. זה גורדון פינת פלסיו. זה בריכת גורדון. מדל הצ'יליאני עם כדור עומק. כדור עומק שהיה לא טוב. היה צריך להיות בידיים של השוער. ופלסיו גונב ארנקים. יש שם טעות, הנה הכנסה לתוך הרחבה, האם זה השוויון?
לא יאמן. 3-3 דרמטי בסלטיק פארק, הם לא מוותרים עד הרגע האחרון. ג'ון גידטי עלה מהספסל, קיבל את ההזדמנות שלו בנשימה האחרונה של המשחק, והוא מקפיץ את האצטדיון. איך זה קורה לה לאינטר? היה נראה שיש שם נבדל, זה גוידטי, האיש שמשווה. ראית איך המאמן מבסוט? ראית איזה חיוך? תסתכל. ג'ון גוידטי הוא האיש שמשווה, בוא נראה אם אין פה נבדל. אין נבדל. אולי יש נבדל של שחקן אחר, אבל לא שלו, אבל הוא עושה את זה נהדר. הוא מתחיל את המהלך, הוא ממשיך אותו. הנה כאן, איזה עצירה טובה והקפצה. האמת, סלטיק במחצית השנייה הייתה טובה, הגיעה להרבה מאוד הזדמנויות, הרבה התקפות טובות. יום טוב של קריזו, שעם 3 השערים שהוא ספג, עוד לקח כמה וכמה כדורים טובה.